מסר קצר לפני שאנחנו מסיימים את חנוכה. היום וזאת חנוכה, ערב פרשת שבת מקץ. נקודה אחת, אני רוצה 3 נקודות לדבר עליהן. נקודה ראשונה היא, מסיימים את חנוכה. נקודה אחת מאוד חשובה, לקחת איתנו לחיים להמשך, זה העניין של להדליק. מה זה להדליק? להיות פעיל במציאות, לצאת למציאות ולהדליק. לראות איפה אני יכול להוביל, לראות איפה אני יכול לעשות, לא לחכות שמישהו אחר יעשה את זה. אני מדליק, להדליק נר של חנוכה, אני פועל במציאות. תזכרו, דבר ראשון, להדליק. דבר שני, מסר שני, העניין הזה של להוסיף. בסדר? אני עושה דברים במציאות, אבל בואו ננסה גם להוסיף. מוסיף והולך. כל החנוכה התקדמנו, נר ראשון, שני, כמו בית הלל, אני מתקדם, אני מוסיף עוד דבר, עוד שלב. אני רוצה להתקדם, אם זה בלימודים, אם זה בעשייה, אם זה בחברה. אני לא רוצה להישאר באותו מקום, אני מוסיף והולך. מסר שני. מסר שלישי, המסר השלישי הוא בעצם לדעת שאנחנו בתוך כל המציאות שאנחנו פועלים, להתמיד ולחפש. החשמונאים שמגיעים בחנוכה לבית המקדש רואים חורבן, רואים את הכל חרב, את הכל נהרס מסביב. אם לא היה להם את המוטיבציה להתחיל לחפש בתוך כל מה שקרה שם, לא היו מוצאים את הכד. וזה בעצם הרצון של לחפש, ולהתמיד ולגלות את הדברים החדשים, בעצם לגלות את השליחות שלי, את התפקיד שלי. וכל מה שאני עושה, אם אנחנו חוזרים על 3 המסרים, הראשון זה להדליק, השני זה בעצם להוסיף, והשלישי זה להתמיד. צריכים לזכור שכל זה בעצם השתדלות במציאות. פרשת מקץ, יוסף הצדיק יוצא אחרי 12 שנה בבור. הוא יודע שיש לו יכולת לפתור את החלומות. פרעה אומר לו, אתה יודע לפתור חלומות? הוא אומר לו, מי אני? הקדוש ברוך הוא ייתן לי את הכוח כדי לפתור את החלום שלך. בעצם הוא אומר, אני עושה את ההשתדלות שלי. ההשתדלות זה הבסיס, אבל אני תמיד צריך להתפלל שהקדוש ברוך הוא ייתן לי את הכוחות כדי לסגור את המעגלים ולהתקדם קדימה. אז חבר'ה, קחו את זה כמסר להמשך אחרי חנוכה. עכשיו חוזרים למציאות, לצאת למציאות ולפעול בתוך המציאות. בהצלחה לכולנו, שבת שלום, וזאת חנוכה שמח. נתראה.